לוסס גדול על יויצר ברשת שלא יעשונו כגודל הרוצו איס ולא בבוי סמונו כמשפחו איסו אדונו בסוג של מורן רבינו עמוד התפילה שליט יש קבולה מקבולה הסערי שמובא בספר יסוד יויסף שכל דבריו מיוסדים על קבולה הסערי להגיד בו ישמרה בשבע פעמים עלינו לשבח יושר והופוך והוא כותב שם, זה סגולה מוכחס שכל הקהילה תנצל. כמה? בהחמדוי לקויל. אוס, אז כתבו לו, אני לא יצא מראישיס. פשוט בידי. שלא יעשו בגגוי הרצויס. לא יעשו מה בגמש בכויסו אדומו. שלא יעשו חלקי צורץ. וממעל בשמיים, אלוהים הוא אדוינוי. כי לבבךו אל ואשיבו יישאו היום בדעת בצירו זה כבסוג זה עושה אפס מלכנו רפר, אמס אוי אין אלוהינו הוא מרוי מגובי הוא זו שכינס במעל בשמיים יחיסי כבוי זה יקור ומוי שב ארד ויואי שמיים לא יתשבו הוא באורך הקודש המלוך עם המלוך ומוי זה משתרבים קוירים אנחנו יוישב שבירה רביסינו עברו מצמם כברץ כל תל לקופ השעיר ושתום הזוק לקופ השעיר ושהספלם עבור הרבים המסוג אלושן מרבה תפילה ספלנו לשבח שעל פעם יושב והפוך שר זה קודש בוח ישמי יציל עם קולצורה וצוקו קונגע ומחלו שעל פרוח ועצור מה שידעים והחיים יביאו וביאו שלמה חלברים לא יחלו ולהיל המשום צער ומחשו ונזק יתקונשל וסנם שחוב וסדס וזרע שכיומם בוא נברים בשלם ונקל זיבוב מהגבונים בקורם פרנוס ברבר בקובד בקלות נחש ושמי לא יודעים שם כולם דרך השם ואירו מלפונות כל הפרוס ופרוס שקסום כאן נשמה לי בשלימות וכוס ויחוס מלחמתם זה מדהים שכתם כלכם בישראל נאמר אמן אמן